חבר הכנסת צבי סוכות, מפלגת הציונות הדתית, שלום. שלום יוני. גם אתה שותף לתחושות שאנחנו שומעים מהשטח, המתיישבים מופקרים? התחושה היא שכן, אנשים מפחדים לנסוע בכביש, מפחדים לנסוע לתחנת הדלק, מפחדים לצאת מהבית בכבישים הראשיים ביהודה ושומרון, והדבר הזה לא אמור לקרות. בשום ממשלה, בטח לא בממשלת ימין. ומנגד טוענים שגם מנהיגי ההתיישבות וגם פוליטיקאים מהימין לא באמת יוצאים נגד ההתפרעויות של יהודים בשטח, ואפילו, כך נטען, קורצים בתמיכה לפעילויות האלה. תראה, זה פשוט לא יאמן, היכולת של אנשים מסוימים, ואגב, אני לא חושב שזה כל ראשי מערכת הביטחון, לאנשים מסוימים להשליך אחריות, זה פשוט הם הפכו את זה לסוג של מקצוענות, וכל פעם שהם לא מצליחים לעשות משהו, אז הם ישר זורקים אחריות על אנשים אחרים. הנהגת ההתיישבות לא תפקידה, והיא גם לא יכולה למנוע כל תופעת קצה בכל מקום, כשבסוף יש 500,000 איש שמרגישים מופקרים, אז יש תופעות קצה, וכן, אנחנו אומרים בצורה ברורה, אין ילד אחד בהתיישבות שלא יודע מה עמדת הנהגת ההתיישבות בנושא מעבר על החוק או אלימות, אבל בסופו של דבר, הדברים, תופעות הקצה האלה קורות בגלל שאנשים מרגישים חוסר ביטחון, כי יש 500,000 אזרחים שמרגישים חוסר ביטחון. יאיר פינק דיבר על לירות להם ברגליים. לא צריך לירות בהם, אנחנו מדברים פה על עבירות רכוש, בטח לא לירות, זה אנשים עם השמאל הקיצוני, אנחנו בסוף מדברים על עבירות רכוש, ולכן יש משטרה. יש משטרה, יש צבא, הם צריכים לטפל בדברים האלה, גם רווחה, ובסופו של דבר, אנחנו כקהילה, אני חושב כהתיישבות, יש מסר מאוד ברור בנושא הזה, אבל הלב שלנו בימים האלה הוא קודם כל בחששות האמיתיים של תושבי יהודה ושומרון, כמו שאמרתי קודם, חששות לנסוע למרפאה, חששות לנסוע לקניות, חששות לנסוע אפילו לשבת בחומוס, והדבר הזה לא אמור לקרות, ואנחנו לא ניתן לזה לקרות גם, זה תפקידנו בתוך הממשלה, ואנחנו לא ניתן לאף אחד להסיט את הנושא למקומות אחרים ולעבירות רכוש. אתה גר שם כבר שנים, מה באמת צריך לעשות? זה מחסומים, מבצע צבאי נרחב, יש בכלל פתרון? תראה יוני, אנחנו מדברים בתקופה האחרונה הרבה מאוד על מבצע רחב בצפון השומרון, מבצע מול קיני הטרור שם, התפתחה שם איזה אקס טריטוריה של מדינת ישראל, מחבלים שיוצאים שם לבצע פיגועים בכל שנה וחצי האחרונות, במספר גבוה בהרבה מאשר כל השנים שלפני כן. ראינו בשבוע שעבר את התמונות מג'נין, למעלה מ-100 חמושים שיורים יום שלם על חיילי צהל, דברים שלא קרו בעבר, כי אנשים איבדו את הפחד ואנחנו איבדנו את ההרתעה. זה קורה באלימה, ולכן צריך מבצע רחב במקום הזה כדי להחזיר את ההרתעה. לזה אנחנו מדברים הרבה מאוד זמן. אבל אני לא מתיימר להחליף את הרמטכ"ל. אם הוא יבוא ויציג דברים אחרים שהם עושים, אנחנו תמיד נשמח לשמוע. רק מה, אנחנו לא נהיה מוכנים להשלים אם שימשיכו עם עוד מאותו הדבר. כי אם עוד מאותו הדבר מהצד שלנו, כנראה גם יוביל לעוד מאותו הדבר מהצד של המחבלים, ועם זה אנחנו לא נשלים. יגידו לך במערכת הביטחון, אנחנו בכל יום, בכל לילה, פועלים נגד הטרור, לא נחים לרגע, מסכלים פיגועים, עוצרים מחבלים, אבל מבצע צבאי יגרור את כל האזור לאימות ויגרום לקריסת הרשות הפלסטינית. תראה, אני לא שמעתי אפילו לא בכיר אחד שאומר את הדברים האלה בקולו, יש תדרוכים אנונימיים בכל מיני מקומות, מכל מיני גורמים. אני חושב שלא צריך להיות גאון גדול כדי להבין שאם ממשיכים עם עוד מאותו הדבר, אז מקבלים עוד מאותו הדבר. לא צריך להיות איינשטיין כדי להגיד את הדבר הזה. אי אפשר להמשיך עם עוד מאותו דבר, כי אנחנו מקבלים פה גל טרור שהולך ומתגבר, ואנחנו צריכים לגדוע אותו. בתולדות מדינת ישראל עד היום לא היה אפילו מבצע צבאי אחד שהנזק שלו היה גדול מהתועלת שלו. לא קרה בהיסטוריה של המדינה, ואין שום סיבה שהפעם הראשונה תהיה עכשיו. יש בצפון השומרון, כן, טרור ענק שהפך למפלצת, וצריך לגדוע אותו. אפשר לגדוע אותו, והמחויבות שלנו היא לגדוע אותו, כי אנחנו ממשלת ימין, ולזה התחייבנו לבוחרים שלנו. טוב, אני מתאר לעצמי שאתה פוגש את השכנים שלך, את החברים שלך, והם אומרים לך, אתה מדבר מאוד יפה, מאוד ימני, אבל הפעם אתה חלק מהקואליציה, חלק מהממשלה, מה קורה? תראה, אני, באמת שאני עומד מול אנשים, אני עומד מבויש. כי אני מרגיש שכחבר כנסת בקואליציה, אין לי מספיק תשובות טובות לתת לאנשים, כי אני לא מקבל תשובות מספיק טובות כאן בבניין הזה לצערי. אני מקווה מאוד שזה ישתנה בקרוב. כי נכון לעכשיו, אני בסוף עומד מבויש מול הבוחרים, ואומר להם, חברים, אתם צודקים. אני לא יודע לבוא ולהגיד לכם מה הולך לקרות בצורה דרמטית שונה ממה שקרה שבוע שעבר, ולכן אנחנו נפעיל את כל כוח ההשפעה שלנו כאן, בתוך הממשלה ובתוך הכנסת, כדי לגרום לזה שמדינת ישראל תתעשת, וכן תעשה את הדברים האלה, כן תצא למבצע בצפון השומרון, ואם לא, אז שיעשו משהו אחר, אבל משהו דרסטי, לא עוד מאותו הדבר. חבר הכנסת צבי סוכות, תודה רבה. תודה, יוני.